קיץ, עונת הארטיקים בפתח. האמת שאוכלים ארטיקים גם בחורף. קיבלתי תבניות נהדרות מפייסטרי פרו. תראו כמה שזה פשוט ונוח. מחית פרי. ככה אתם יודעים שבארטיק שלכם יש לא רק צבע מאכל, או בעצם אין צבע מאכל, יש רק מחיות. זה מחית פטל, ולכן אני טיפה מחממת אותה. באמת טיפה. אפשר לעשות את זה גם במיקרו. ז'לטין, הרטבתי, הימסתי. השוואת טמפרטורה, שלא יקפא לי חזרה, שלא יקניש לי, ובחזרה. יש לי פה מרינג' איטלקי, כמות קטנה, זה מקליל מאוד את המוס. קצפת, שהוקצפה בצורה טיפונת יותר יציבה מהרגיל. מתחת, מעל. אוקיי, חשוב ביותר לעשות את זה. אני משאירה סנטימטר להקפאה. חשוב מאוד להתחיל לדחוף מלמעלה, ואז הוא יוצא, וואו! טעים? איך לא?